החיים זה כמו שוקולד. בסופו של דבר, אם זה מתוק, אם זה מר, אם זה בריר, זה בטעם תותים, אתה תאהב את זה. פולו בלב הפנימה, נפש יהודי תומי. ואיך שלא מסתכל וזה תמיד מבלבל, ואיך תמיד זה גונב אותי, והימים כך עוברים וכבר רואים בפנים את השנים שעברו איתי. וזה עולם די יהיר, הכל רק כסף מהיר, ולפעמים זה רודף אותי. בין מה נכון לא נכון אני לא מוצא היגיון בכל מה שקורה סביבי, אבל תמיד כשאני צולל אל תוך עינייך, אל המתוק שבשפתייך, תמיד אחזור על זרועותייך, כן אל החום שבידייך. גם לך חמור קטן, מה לא? רגל, לא לארזי של... נו, מה? אחד, נו, ביי! 1, 2, 3, 5, 6 ולא מרפה בשנים, ולפעמים זה דוחף אותי,
אבל תמיד את האור ברעלי אלוהים והוא הנערות חדשת אבל תמיד שי חוזר תוך עינייך המקום שבין חמודייך תמיד תגידי שחם, תגידי שקר, תגידי שאין לי שום דבר תגידי שטוב, תגידי שרע תגידי זה לב וזה לא נורא ייעלם הפחד, בואו ונפתח את הנשק. תגידי במסוק הקל, שלום לך, אנחנו כאן מעל הכביש, רואים שיש לנו הרבה עומסי תנועה. אני רוצה להגיד לכל המאזינים לא לנסוע דרך כביש שמאוד מאוד פקוקה. גידי, אם אתה יכול לחזור עוד פעם על הכביש, אנחנו לא שמענו אותך טוב. כן, כן, על הכביש של מה קורה? ברור לך נקודות. אוי, אני חייבת להגיד לך תמונה שלו. אמא שלי מקום. אני חייבת להגיד תמונה שלו. איזה כזה, אה? אתה רואה את זה עד מדי מצחוק. זיו! זיו! זיו, תעשי לי פרצופים. התקווה שלך להגיד על העניין. למה זה עושה לך עיניים אדומות? עולם ורוד? רק דרך עיניים אדומות. רואים רק דרך עיניים אדומות. נו, מה אמרתי? זה כאילו שהוא עושים איתנו. זיו! יאללה, נו, איזה נעשה מאיפה? נו. תגיד את זה. בסמארט הנורמלית היחידה פה, לא בורחת מהמצלמה. פפרצי חבר'ה, פפרצי. למה? מה זה, המרוץ למיליון או מה? כן. מה כן? המרוץ ל10 מיליון. אין בעיה. יאללה, בוא. אנחנו זה וזה. נהפוך את זה או זה? למה? ימי החגיגה. סביבנו לעליו היום, סביבוננו ניסור. אלה המורים לחינוך גופני שמלמדים אתכם. ועל הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים